אני לומר משהו על מה שאתה אמרת, כי באמת אלרון, השופט שמונה על ידי איילת שקד, mm -hmm. כמו וילנר, כמו מינץ, באותה תקופה של איילת שקד, שימו לב ששני השופטים השמרנים, הם שלושה שופטים נח... נחשבים שמרנים, שניים מהם באמת החליטו פה לפסול את, ה... את המינוי, וגם אלרון עצמו אומר בעצם ומבקר שהיה עליו לפנות אל בסוף, לעשות את דרך המחתבית. המלך, כן. לפנות כן. ליישוב ועדת הבחירות. אבל שבאל, אני מחירות. רוצה לשאול אותך. וחבל שזה לא כן. נעשה. כל הטרללת הזאת הייתה מיותרת.